בעזרת השם נמשיך היום את הסיפור מסיפורי מעשיות ואנחנו נמצאים בסיפור של הקבצן השישי שנקרא הקבצן בלי ידיים. שבוע שעבר התחלנו את זה, נזכיר בקצרה את כל הנושא ש... <coughs> וניכנס לתוך העניין. יש חתונה וכל יום בשבע ברכות בשמחת החתן והכלה מגיע קבצן אחד והוא מספר את הסיפור שלו ובכלליות דיברנו על זה שהקבצנים מרמזים על צדיקים מאוד גדולים שהסיפורים שהם מספרים זה רב, רבנו אמר שזה יותר גבוה מכל התורות שהוא גילה יותר מהליקוטי מוהר"ן יותר מחיי מוהר"ן מכל הסיפורים זה הסיפורים של הקבצנים שכוללים את כל, את כל התורות של רבנו והסיפור של הקבצן בלי הידיים זה למעשה הסיפור האחרון של הקפצנים אבל יש עוד סיפור אחד שרבנו אמר שעליו כבר הוא לא יכול לספר אותו זה נקרא הקפצן בלי הרגליים שזה כבר משיח צדקנו יספר לנו את הסיפור הזה אז <ח> ה... <ח> הקפצן בלי הידיים בא ואומר בחתונה הוא, בא, הוא מגיע ביום השישי של השמחה של החתן והכלה ואומר, אומר לחתן ולכלה ולכל מי שהיה שם, אומר להם אתם חושבים שאני בעל מום בידיי ובאמת אין אני בעל מום בידיי כלל אלא שיש לי בידיים כוח כל כך מושלם שעל כן אתם חושבים שאני בעל מום. הזכרנו את זה בעבר שיש בזה יסוד וכלל, בדבר הזה יש יסוד וכלל שככל שהצדיקים היו יותר שלמים ויותר גדולים במעלתם כך בעיני העולם, בעינינו, הם נראים כבעלי מומים. מדוע? כי אנחנו לא יכולים להשיג ולהבין בשל... במציאות של אדם שלם. אנחנו כל כך חסרים, אז אנחנו לא יכולים להבין מה זה אדם שלם. אדם שלם זה אדם שדבוק בשלמות בקדוש ברוך הוא 24 שעות ביממה. מי יכול להבין את זה? בפרט בדור שלנו, אנחנו לא יכולים להבין כזה מצב. אנחנו כל היום חושבים על... ברוך השם אנחנו חושבים על דברים טובים על שניצלים אז הם כשרים אנחנו עוגות קצפת זה עוגות קצפת הכי הכי מהודרות שיש עם כשרות של הבד"צ העדה החרדית אז, אבל אנחנו לא יכולים להבין מה זה מציאות של אדם שדבוק כל הזמן בקדוש ברוך הוא לא רואה את העולם הזה לכן כתוב בספרים הקדושים תמיד הצדיקים האלה היה להם מחלוקות היה להם קושיות לא הבינו אותם לא הבינו מה הם רוצים מה אתה לא אתה לא מתייחס לעולם הזה? אתה, אין לך שום מציאות לעולם הזה אין שום מציאות בעיניים שלך? אז ה, לכן ראינו בהיסטוריה של עם ישראל תמיד שהיו כאלה צדיקים היה להם הרבה מחלוקות. <coughs> פעם ראשונה שאנחנו נתקלים בזה בתורה זה בסיפור של יוסף הצדיק. הרבנו ארי כותב שיוסף היה במדרגה כל כך שלמה שהאחים שלו הבנים של יעקב שבאמת מצד עצמם היו אנשים גדולים מאוד אין לנו שום אין לנו שום הבנה בגדולתם של הבנים של יעקב שזה אורובל, שמעון, לוי, יהודה ואם כל זה לא השיגו ביוסף וחשבו הפוך שהוא בעל מום ברוחניות חשבו שהוא בכלל מצד הטומאה מצד הסטראחה ככה אומר רבנו אריה הקדוש וזה כלל לכן אומר להם הקפצן אתם חושבים שאני בעל מום בידיי אבל אין אני בעל מום בידיי כלל נהפוך הוא אלא יש לי שלמות בידיים וכמו שהזכרנו בעבר כל דבר שרבנו אומר בכלל ובפרט במעשה הזה זה הכל זה דברי, זה דברי חידות רמזים משלים זה דברים עמוקים שרבנו מסתיר את זה בתוך מושגים שנראים לכאורה פשוטים כן יש לו ידיים אין לו ידיים ובלמו בידיים הכל זה רמזים לעניינים רוחניים העניין של הידיים בקבלה כתוב הרבה מאוד שכל מבנה הגוף של האדם כל מבנה הגוף של האדם הוא מרמז על עניינים רוחניים מאוד גבוהים מאיפה לומדים את זה מאיפה הצדיקים והמקובלים יודעים את זה למעשה זה פסוק מפורש בספר בראשית פרשת בראשית כשהקדוש ברוך הוא או, התורה אומרת לנו שהקדוש ברוך הוא הולך לברוא את העולם את האדם אז איך, מה הפסוק אומר שהקדוש ברוך הוא אומר ויאמר אלוקים בצלמנו כדמותנו נעשה אדם זאת אומרת בצלם אלוקים נעשה אדם מסביר רבנו הרי מה הכוונה בצלם איוקים נשא אדם? הקדוש ברוך הוא ברא הרבה עולמות רוחניים כל העולמות, הרוחיים, כל העולמות הרוחניים נרמזים בגוף האדם כמובן צריך לדעת איך, איך ללמוד את הרמזים האלה זה דברים עמוקים אבל כל העניינים כל העולמות הרוחניים כל התיקונים הרוחניים כולם נמצאים בתוך הנרמזים בגוף האדם אז העניין של הידיים כתוב הרבה בזוהר הקדוש למעשה גם פסוק מפורש בתורה בשעה שעם ישראל נלחם בעמלק כתוב משה, משה אמר ליהושע בן נון אתה תצא תילחם ואני עולה לראש הגבעה ואתפלל לקדוש ברוך הוא אז כתוב בפסוק על משה רבנו ויהי ידיו אמונה עד בוא השמש מכאן לומדים שעניין הידיים מרמז על עניין האמונה ועל העניין של התפילה כי אמונה ותפילה זה דבר תמיד זה שתי בחינות שקשורות והולכות זה, ביחד זה עם זה. עניין הידיים זה האמונה, זה מרמז על העניין של האמונה. לכן, מה שהקבצן אומר, אתם סוברים שאני בעל מום בידיי, זאת אומרת, אתם סוברים שיש לי הרבה פגמים, הרבה קלקולים באמונה שלי. אבל אני אומר להם, אבל תדעו לכם, זה לא כך, נהפוכו, בגלל שאני כל כך שלם בידיים, דהיינו אני כל כך שלם באמונה. ובעניין התפילה לכן בעיניכם זה נראה כבעל מום והשלמות שלי נראית כבעל מום בעיניכם והשלמות של האמונה הרי בפשטות ברוך השם יש כזה שיר שאומרים אנחנו מאמינים בני מאמינים כל יהודי הוא מאמין וברוך השם אדם שקצת מחובר עם תורה ומצוות הוא ודאי שהוא מאמין אחרת למה, למה הוא שומר שבת למה הוא משדל לעשות דברים טובים על פי התורה כי ה... כי הוא מאמין בקדוש ברוך הוא אבל צריך לדעת שיש אין ספור מדרגות של אמונה וזה יש מדרגות מעל מדרגות גבוה מעל גבוה בבחינה של האמונה באיזה בחינה שונה אדם מאדם במדרגה של האמונה רבנו אומר, אומר במדרגה בבחינה של ההשבה אל הלב זאת אומרת יכול להיות שבשכל יהיה אדם שהוא יכול לכתוב ספרים על אמונה יכול לכתור, למסור שיחות לאלפי אנשים של אמונה זה עדיין לא, עדיין לא מגלה כמה האמונה הוא קנה את האמונה בלב כי כלל האדם זה שכל ולב הכוחות והכוחות הנפש שלנו יש עוד כמה בחינות אבל העיקר זה שכל ולב זה שאדם מאמין יודע בשכלו מקבל בשכלו יש את הקדוש ברוך הוא אני מאמין שהוא נתן לנו את התורה ברא את העולם נתן לנו את התורה זה ברוך השם זה דבר טוב אבל זה עדיין לא, לא מעיד על המדרגה הפנימית כמה אדם קנה את זה בלב כי העיקר זה כמה אדם קונה את האמונה בלב ניתן דוגמה לדבר שקצת הדברים יהיו יותר מובנים אדם יכול כמו שאמרנו לכתוב ספר של אלף עמודים על אמונה אבל, אבל יכול להיות שאחרי שהוא גמר את הספר והספר יצא לאור ומיליונים של אנשים קנו את הספר הזה ומתחזקים בזה יכול להיות שמשמיים יהיה מציאות כזאת שבמקרה או לא במקרה הוא עבר בשתיים בלילה באיזה סמטה חשוכה הוא היה לבד ושתי דוברמנים או שתי אמסטאף רצו לקראתו בנביחות רצו אליו באותו רגע באותו רגע מי שמצליח להגיד שמע ישראל זה נקרא כבר בעל אמונה גדולה אז בפשטות בפשטות, ספק גדול אם אני לא, אני לא אני אומר לקדוש ברוך הוא אל תנסה אותי בדברים האלה לא רוצה לדעת איפה אני נמצא בזה אני מעדיף לי, להתפלל ולבקש אמונה לא, לא לבדוק את זה בדרכים כאלה אז <coughs> <coughs> אם, אם אותם צדיקים שקנו את האמונה בשלמות בלב אז הם יראו את שתי הכלבים האלה הם, הם ישר רואים את הקדוש ברוך הוא אבל אנחנו בנפשנו יודעים שלא, שלא יעמידו אותנו בניסיון מי יראה את הקדוש ברוך הוא באותו רגע אנחנו נראה את שתי הכלבים ונמות מפחד יכול להיות שעד שהם יגיעו אלינו כבר לא יהיה להם מי להתעסק, זה כבר, יכול להיות שמהתקפת שמה, הלב אנחנו כבר נמות מפחד. זה כל מיני מצבים בחיים שלנו שאנחנו יכולים לראות עד כמה זה נקרא בבחינת מדרגת הלב כמה אמונה יש. זה מה שהקבצן אומר, הקבצן אומר להם במדרגה, האמונה שלי היא בשלמות זה לא מספיק מבחינה שכלית, נכון שצריך להבין וללמוד ולהתבונן בדברים כדי אחר כך להשיב את זה אל הלב אבל העיקר צריך לדעת העיקר העבודה הקושי הגדול בעבודה זה תמיד השבה אל הלב מישהו יבוא ויפגע י... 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 בנו יעליב אותנו יבזה אותנו אבל ששולחים משמיים ביזיונות על האדם גם יש גם תלוי זה תלוי בזמן ובמקום זה לא רק שולחים ביזיון לפעמים האדם נמצא בגדלות מוחין הוא מרגיש טוב ומישהו בא ומבזה אותו אז מה יש מצבים שיבואו ויבזו את הבן אדם אז הוא יראה מעל, מעל זה שמבזה אותו שם הוויה שיביתי השם לנגדי תמיד הכל לטובה רבנו אמר עיקר התשובה ישמע בזיונו ידום וישתוק אדם ירד, ירד לו תורות בשעה שמבזים אותו זה שתפסו אותנו בזמן של גדלות מוחין שאנחנו מרגישים טוב אבל מה יהיה שהרבה פעמים תופסים אותנו בדיוק כשאנחנו בשיא הקטנות, בשיא הצמצום, ושולחים לנו את החץ בצורה כל כך מדויקת, עוברת את כל המסכים, פוגעת בדיוק בנקודה הכי כואבת. זה, זה כך משמיים, לפעמים מסובבים את זה על האדם. אז אפשר, שם האדם יכול לראות כמה הוא באמונה. זה אחד הניסיונות שאדם יכול לבדוק עד כמה הוא קנה את האמונה בליבו, זה יהיה בשעה הזאת שהוא מקבל את הביזיונות. זה שם קשה מאוד, באותו רגע זה מאוד מאוד קשה. זה, אם, אם לא הורגים את זה שמבזה זה כבר מעלה גדולה. לפעמים, יש כאלה מצבים. אדם אומר, אני, איך שמבזים אותו יורד לו 13 שיטות חיסול בתוך שנייה. איך אני, איך אני עוזר לו להגיע לתיקון הכללי שלו. אז זה צריך לדעת, שזה אחד הדברים הגדולים, אחד הדברים הכי שהם עבודה על אמונה, ישמע בזיונו ידום וישתוק. כמו שהזכרנו בעבר כמה וכמה פעמים, הזכרנו שדוד המלך זכה לכל המדרגות שלו בשעה שהוא ברח מאבשלום ויצא לקראתו, היה <coughs> נכד של שאול המלך, שמי בן גרה קראו לו, הוא היה גם אחד מגדולי התורה בישראל אז, באותה תקופה, והוא קילל לדוד המלך קללה נמרצת. באותו רגע שהוא שתק, דוד המלך שתק לקללה הזאת, אז יצאה בת קול ואמרה עכשיו, עכשיו נקבע וזכית להיות רגל רביעית של המרכבה ומלך המשיח יצא ממך. אז רואים שכל העבודה של דוד המלך, כל התפילות וההתבודדות, כל התורה שהוא למד ולימד, הכל אה, הכל לא הביא אותו לבחינה הזאת, רק זה שהוא שתק על הביזיון. אז זה מה שאומר להם הקפצן. הקפצן אומר להם, הידיים שלי שלמות, הכוונה שלמות באמונה, זאת אומרת בהשבה. בלקנות את האמונה בלב זה השלמות זה נקרא השלמות של הידיים של הקבצן. אבל הקבצן אומר להם אני אביא לכם ראייה לזה אני לא רק אומר לכם את הטענה הזאת אני גם אביא לכם ראייה. וזה הסיפור של הקבצן השישי הקבצן השישי אומר שיש לי הסכמה על הדבר הזה שאמרתי שידיי שלמות יש לי הסכמה על זה מהמבצר של מים ועכשיו הוא מתחיל לספר את הסיפור של המבצר של מים אבל לפני שהוא מגיע למבצר של מים, יש עוד הקדמה בסיפור שלו עצמו. ואז הוא מספר, ישבנו פעם כמה אנשים ביחד, וכל אחד היה מתפאר בכוח שיש לו בידיים. הכוונה, המשמעות של הדבר, האנשים שישבו ביחד והתפארו בכוח שיש לו בידיים, הכוונה שהוא ישב ודיבר עם צדיקים מאוד גדולים, וכל צדיק וצדיק התפאר במדרגת האמונה שלו. לכאורה, הרבה פעמים שואלים פה שאלה, על זה שואלים שאלה, בפרט על רבנו שואלים את השאלה הזאתי, אומר, הוא אומר להם, וכל אחד יתפאר בכוח שיש לו בידיים, זאת אומרת שכל אחד יתפאר במדרגת האמונה שלו. לכאורה יש פה שאלה, האם צדיקים יכולים להתפאר במדרגה הרוחנית שלהם? הרי זה לא, אין פה עניין של גאווה. רבנו אומר, בספר שנקרא חיים מוהר"ן, אז רבנו אומר על עצמו שבחים גדולים מאוד. יש פה שאלה, הרבה פעמים שואלים את זה על רבי נחמן מברסלב, איך רבי נחמן מברסלב אמר על עצמו כאלה דברים, מה הוא משבח את עצמו, זה לא, הרי מעלתם של הצדיקים זה ענווה, אז איך הצדיק יכול, איך הצדיק יכול לשבח את עצמו, אומר רבי נתן, פעם רבי נתן, זה כתוב בחיים מוארן, פעם רבי נתן אמר את זה לרבנו, הוא אמר לו הרבה העולם מקשים עליך שאתה אומר על עצמך כאלה דברים, אז מה רבנו אמר לו? אז רבינו אמר אז יש עליי עוד קושייה אחת. <laughs> <laughs> אז, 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 אז יש עכשיו בעל רבי לחמאס עוד קושייה, למה הוא אומר את זה על עצמו? אבל באמת רבי נתן כן מסביר את זה בליקוטי הלכות. רבי נתן כותב דבר שיש לזה גם הרבה ראיות לדבר. הוא אומר שיש צדיקים שבאמת יכולים לשבח את עצמם וזה לא גאווה. וטרם נראה גם למה זה לא גאווה. נבין גם למה זה לא גאווה. אבל קודם כל האם מצאנו כזה דבר? בוודאי שכן. אני יודע שמצינו את זה אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא אומר הכתיב למשה רבנו את התורה כל התורה משה רבנו כתב אבל מפי השם והקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו תכתוב בתורה והאיש משה עיניו יותר מכל האדם על פני האדמה אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא לא פחד שאם משה רבנו יכתוב את הפסוק הזה אז משה רבנו ייכשל בגאווה הנה הראיה שמשה רבנו כותב את זה אבל יש ראיות מאוד חזקות נוספות הכתוב בגמרא, הגמרא אומרת שאמר, אמר, ר... הגמרא אומרת, מי שמת רבי, הכוונה רבי זה רבנ... רבי יהודה הנשיא שכתב את המשניות, מי שמת רבי בטלה ענווה, בטלה ענווה, זאת אומרת, מה הכוונה בטלה ענווה? כוונת הגמרא, לא שעכשיו אין אף אחד שהוא יש לו מידת הענווה בעולם, ודאי שלא, אלא רבי היה עמוד, היה שורש, היה גילוי גדול מאוד בענווה באמת אנחנו רואים סיפורים על רבי, רבי יהודה הנשיא שרואים את גודל הענווה שלו. אלו ענווה מאוד מאוד מיוחדת לרבי יהודה הנשיא. לכן אומרת הגמרא מי רבי בטלה ענווה. ככה זה כתוב בגמרא. מיד כתוב אחרי זה אמר רבי יוסף, רבי יוסף היה אחד מהמוראים מחכמי הגמרא בערך שלוש דורות, ארבע דורות אחרי רבי יהודה הנשיא. אמר רבי יוסף אל תשנה אל תלמד תכתוב בטלה ענווה אנא קיימא אני קיים עוד לא בטלה ענווה, אני נמצא בדור הזה, הרבה מאוד מתקשים בזה, אתה מעיד על עצמך שאתה, אל תגיד שרבי, מי שמת רבי בטלה ענווה, אומר או מסביר רבי נתן שיש מדרגה של צדיקים שיכולים לשבח את עצמם, כמו שראינו אצל משה רבנו, כמו שראינו בסיפור הזה שאמרנו על רב יוסף, ואין בזה, אין בזה שום חסרון של גאווה בצדיק, מקרה, דוגמה נוספת כתוב בגמרא במסכת סוכה הגמרא אומרת אמר רבי שמעון בר יוחאי אני יכול לפתור את כל העולם מן הדין ואיזה, אתה מספר שאתה שאת, מתפאר בזה שאתה יכול לפתור, הוא אומר ואם יהיה יחד איתי יותם בן עוזיהו שהיה המלך ממלכי יהודה ו, ו, ובני רבי אלעזר ורבי שמעון שלושתנו יכולים לפתור את העולם מן הדין מבריאת העולם ועד הגאולה אין דין יותר בעולם מה, מה זה אין דין? אין דין סוגרים את הגיהנום סוגרים את הבתי דין אין שום משפט אין שום כלום אין שום טענה נגד אף אחד זהו סגרנו את כל העניין הזה ככה הגמרא אומרת במסכת סוכה זה לא גאווה לי, לזה, להגיד כזה דבר אבל מסביר רבי נתן מדוע זה לא גאווה זה כבר באמת זה מדרגה של צדיקים גדולים מאוד אבל המדרגה הזאת זה בהתחלה הצדיק עובד עובד כל, כל יהודי משתדל לעבוד על המידות שלו על התאוות ולאט לאט להתקדש בשלב מסוים יש בחינה שזה מדרגה של צדיקים גדולים הקדוש ברוך הוא מראה להם כשהקדוש ברוך הוא מראה אז הם רואים שזה האמת והמראה להם כל מה שהישגתם קיבלתם מתנה ממני וזה המדרגה של הצדיקים הגדולים שהם יודעים שכל המעלות שלהם זה מתנה מהקדוש ברוך הוא מתנת חינם מהקדוש ברוך הוא לכן כשמשבחים את עצמם באמת את מי הם משבחים משבחים את הקדוש ברוך הוא שנתן להם את המתנה הזאת. לכן זה לא, הם לא מרגישים בזה שום גאווה הם יודעים, כמו שהבעל שם טוב אמר הם יודעים הם ברגע אחד, אם הקדוש ברוך הוא רגע אחד עוזב אותם והוא רואה חומר לך הם יכולים להיות בקליפות הכי גדולות בעולם והצדיקים והצדי, האמיתיים חיים את זה כל שנייה שאם הקדוש ברוך הוא לא נותן להם את כל המעלות האלה בשנייה אחת הוא יכול למצוא את עצמו מהעמים מעולם מה, האצילות הוא יכול ללכת פתאום לאיזה פאב בשנייה יכול, אצל יהודי זה ככה זה קורה, אצל יהודי אז גם משה רבנו מרגיש את זה, גם משה רבנו הרגיש את זה, גם רבי שמעון בר יוחאי, הבעל שם טוב, הבעל שם טוב העיד על עצמו הוא אמר על עצמו בלשון הזאת, הוא אמר יש אדם ששומע תורה לא מפי מלאך, לא מפי שרף, מפי הקדוש ברוך הוא בעצמו והוא יודע שבכל שנייה הוא יכול ליפול לשאול תחתיות ממש, והבעל שם טוב אמר את זה על עצמו אז לכן הצדיקים מתפארים במעלה, במעלה של הכוח שיש להם בידיים, דהיינו הם, הם מגלים את מדרגת האמונה שלהם. ואז הם, יש פה ארבעה בחינות בכוח שיש בידיים, ארבעה בחינות שונות. אחד אמר אני יכול לזרוק חץ וגם כשאני זורק את החץ אני יכול להחזיר את החץ הזה. וגם כשהחץ הזה פוגע אני יכול להחזיר את זה בחזרה, את החץ. זה היה מישהו שהתפאר בדבר הזה. שאל אותו הקפצן בלי הידיים, אמר לו, איזה חץ אתה יכול לזרוק ולהחזיר? כי יש עשרה מיני חצים. אז הוא אמר לו, מין חץ אחד אני יכול לזרוק ולהחזיר. אמר לו, אמר לו הקפצן בלי הידיים, אם כן, אין אתה יכול לרפות את הבת מלכה. כדי לרפות את הבת מלכה, אתה צריך שיהיה לך כוח כזה בידיים, שאתה יכול לזרוק את כל העשרה חצים, ולהחזיר את כל העשרה חצים. שבוע שעבר קצת דיברנו מה זה הבחינה של החיצים, נסכם את זה בקצרה כי הרבנו רומז פה רמז מאוד עמוק רבנו אומר עניין החיצים זה מרמז על מידת הדין ומידת הדין זה למעשה לא תמיד זה נעים אבל זה דבר עם מעלה מאוד גדולה כי זה מעלה אותנו אנחנו זוכים בעולם הזה להזדכך ולעלות שהקב"ה זורק לנו קצת, קצת את החיצים שלו אנחנו משה רבנו כבר העיד עלינו כעם כשעורף הוא עד שלא זורקים עלינו איזה חץ אנחנו לא שומעים יכולים להגיד לנו את כל הדברים הכי טובים בעולם נשמע נסכים ואחרי שלוש שניות אנחנו בדיוק חוזרים לשטויות שלנו ככה אנחנו זה ככה הקדוש ברוך הוא ברא אותנו כעם כשעורף הוא הוא העיד את זה עלינו משה רבנו אז הבחינה הזאת עמידת הדין לכן מידת הדין היא יש בה מעלה מאוד גדולה שלפעמים לפעמים האדם לא מבין זורקים עליו איזה חץ, קבל איזה צמצום או קבל איזה סתירה, פתאום הוא מבין והוא מתחיל להשתפר. לכן יש מידת, יש דבר טוב במידת הדין. נכון שזה לא נעים, ובעזרת השם אנחנו מקבלים שעוד הלילה יתבטל הכל, יבוא משיח צדקנו, <מח> זהו נהיה באלף השביעית כבר, אבל, אבל עד שיבוא משיח צדקנו, למרות שזה לא נעים, לפעמים צריך להתבונן בזה שזה לטובתנו. יש לנו, אנחנו מקבלים מזה דברים, דברים, מתנות טובות מהדבר הזה. אז זה, זה עניין החצים זה מרמז על זה. אבל פה רבנו אומר שיש צדיקים מאוד מאוד גדולים וגם כן צדיקים יחידים בדורות שהיו יכולים בעצמם לדון את העולם וגם לזרוק חצים על העולם. דהיינו גם לעניש את העולם. לכאורה אם הוא צדיק למה הוא צריך לדון אותנו ולמה הוא צריך לזרוק עלינו חץ? בגלל שיש דברים טובים בעניין, במידת הדין שמעוררת אותנו כדאי שהצדיק יזרוק עלינו את זה עלינו כי הצדיק תמיד יזרוק עלינו את זה ברחמים תמיד הוא ידון אותנו לכף זכות וזה יהיה המינימום שבמינימום כדי להעלות אותנו אז זה, זה מה שרבנו אומר זה הבחינה הראשונה אומר שהוא יכול הקפצה מלי הידיים יכול לזרוק את כל העשרה חיצים ולהחזיר הכוונה הוא יכול לדון את העולם לדון את העולם לזרוק חיצים אבל הכי טוב זה לקבל את החיצים אם צריך לקבל חיצים זה הכי טוב לקבל את זה מהצדיק שזה יהיה ברחמים הכי גדולים, מה, מהצדיק זה ברחמים הכי גדולים. בשבוע שעבר הזכרנו איזה, מה, מה צריך שיהיה, איזה בחינה, איזה מדרגה צריך להיות בצדיק שהוא יכול לעשות כזה דבר. אז דיברנו על זה בשבוע שעבר, שהצדיק כדי לזרוק חצים צריך להיות במדרגה שאין לו שום הקפדה, שום כעס, אפילו לא כחוט השערה על שום אדם שבעולם ועל שום מצב שבעולם. אם יש לו אפילו כחוט השערה עדיין הקפדה הוא לא יכול לדון אף אחד מדוע לא? מכיוון שברגע שהוא ידון, הוא כבר מידת הכעס שלו יכולה להתעורר ברגע שמתעוררת מידת הכעס אתה כבר לא דן את העולם אתה סתם כועס על העולם אתה סתם מרביץ עכשיו לו. לא. זה לא שאתה עכשיו אה, באמת אה, מכוון לטובתו של האדם לכן כדי שהצדיק יוכל לדון את העולם אז הצדיק צריך להיות בבחינה כזאתי שאין לו שום כעס, שום הקפדה, שום טענה על שום אדם שבעולם וגם על שום מצב שבעולם. זה ודאי שזה זה דבר מופלא מאוד, שהאדם לא יהיה לו בלב, כחוט השערה של הקפדה, של כעס, זה כבר כמעט בגדר של מלאך מבחינתנו. כל אחד שמכיר את עצמו קצת, הוא יודע כמה שזה קשה. הרי עלינו היום, אם מישהו רק עושה לנו תנועה שלא נראית לפי כבודנו, אנחנו כבר מקפידים עליו. זה לא צריך עכשיו שהוא יעשה לנו משהו מיוחד לכן כשרבנו חזר מארץ ישראל הוא, היה, היה, הוא נסע לכמה חודשים הוא היה בארץ וידוע שהוא זכה למדרגות רוחניות מאוד גבוהות כשהוא נסע לארץ ישראל אז כשהוא חזר הוא אמר קיבלתי זכיתי לפעול בארץ ישראל הוא אמר בלשון הזאת אפילו יעשה לי האדם כל הרעות שבעולם לא אקפיד עליו אפילו לא כחוט השערה זה... זה הבחינה הראשונה, הבחינה הראשונה של הצדיקים שרבנו מגלה לנו, לנו פה, אז הוא מגלה לנו את הנקודה הזאת, קודם כל צריך לדעת כמה לזכות להתפלל על זה, להשתדל, לא, לא להקפיד, ככל שאנחנו נזכה לא להקפיד אז אנחנו, אנחנו לא דנים את העולם, אנחנו יכולים לקבל מהצדיק, מהצדיק שלא מקפיד אנחנו יכולים לקבל, לקבל. זה, וזה צריך לדעת היצר הרע, היצר הרע עושה עבודה גדולה מאוד בדבר הזה הדבר עבודה מאוד גדולה אפשר לראות בדרך כלל במציאות רגילה אם אין איזה יום עם סייעתא דשמיא איך שאדם פותח את העיניים אומר מודה אני לפניך הוא כבר שלושה אנשים מקפיד עליהם זה מתחיל ככה בדרך כלל ככה בערך פחות או יותר עובר עלינו היום כל שעה יש ארבעה חמישה יהודים חדשים שאנחנו מקפידים עליהם זה מכיוון שהיצר כל מה מכניס בנו מכניס בתוך הלב שלנו טענות והקפדות אז צריך הבן אומר שכשאדם זוכה להפוך את הכעס שהוא כועס לרחמים, לרחם על בן אדם, יש תורה בלקוטים מוהר"ן, רבנו אומר על ידי זה נמשך רוחו של משיח. צריך לדעת, היום הרבה שואלים איך יבוא משיח, אם אולי יבוא כוכב יפרק את חצי כדור הארץ, אולי המשיח עכשיו עושה כאלה דברים, ואיפה הוא ומי, וסימנים, צריך לדעת, אמרנו, אמרנו את זה לפני כמה זמן, הסימנים, יש סימנים שמשיח יבוא. אנחנו צריכים לשאול את עצמנו את השאלה, מה אנחנו צריכים לעשות כדי להביא את המשיח? אז יש כאלה שאומרים, בואו נעשה דברים גדולים. רבנו אומר, תעבוד על מידת הכעס. קצת פחות תקפיד, אתה מביא את המשיח. זה, זה, זה הדברים, הדברים הפשוטים בחיים שלנו, אנחנו לפעמים מתעלמים מהם. איזה עבודות גדולות נעשה בשביל להביא את הגאולה? אומר רבנו, תכעס פחות. תהפ, אתה מקפיד על מישהו, תהפוך את הכעס הזה לרחמים. ועל ידי זה נמשך גילוי ורוחו של משיח בעולם, כך רבנו אומר. עכשיו עד כאן עד כאן דיברנו בשבוע שעבר עכשיו רבנו אומר את הבחינה השנייה שבכוח שבידיים. אומר כך, אומר ואחד היה מתפאר שיש לו כוח כזה בידיו של אצל מי שהוא לוקח הוא מקבל ממנו הוא נותן לו. פירוש שבזה בעצמו שהוא לוקח ומקבל, בזה הוא נותן הוא נותן לשני כי קבלתו היא נתינתו וממילא הוא בעל צדקה ושאלתי אותו הקפצן שואל את אותו אחד שמתפאר בזה איזה צדקה אתה נותן כי יש עשרה מיני צדקה. אישים שהוא נותן מין אחד של צדקה שנקרא מעשר. אמרתי לו אם כן אין אתה יכול לרפות את הבת מלכה כי אין אתה יכול לבוא למקומה למקומה כי אין אתה יכול להיכנס אלא בחומה אחת על כן אתה לא יכול להגיע למקומה. <אח> פה רבנו אומר את הנקודה השנייה בכוח שיש בידיים רבנו אומר שיש עשרה מיני צדקות ויש צדיקים שבשעה שנותנים להם בעצם מיד בעצם הנתינה לצדיק מיד האדם מקבל זה קצת צריך להבין מה, מה רבנו אומר כי זו נקודה מאוד מאוד עמוקה מה שרבנו אומר פה צריך להבין הצ, הצדיקים אומרים במקום שאני מקבל שם אני נותן מה זה מה הכוונה ולמה זה כך פועל שבמקום ששם הוא... הצדיק מקבל שמה הוא נותן כדי להבין את זה קצת נגיד הקדמה קצרה הקדמה ידועה ב... לפני די הרבה זמן קצת דיברנו על היסוד הזה יש אחד מגדולי המקובלים בדורות האחרונים הבעל הסולם אומר יסוד מאוד גדול בעבודה שלנו בתפקיד שלנו בעולם הזה אומר בעל הסולם בכלליות ידוע אנחנו צריכים לתקן את המידות שלנו להתרחק מתאוות מיותרות וכן הלאה לחזק באמונה אבל יש יסוד אחד, אומר בעל הסולם שהוא היסוד הכללי ובעצם הכל עומד על, על היסוד הזה, אומר בעל הסולם שבשעה שהאדם בא לעולם הזה הנשמה באה ממקום גבוה, התלבשה בתוך גוף, התלבשה בתוך נפש בהמית, מיד קנינו מידה מאוד מאוד חזקה בנפש שלנו וזה נקרא הרצון והצורך לקבל, מה הכוונה? שכל מחשבתנו עד, עד שאנחנו זוכים לעבוד על זה אבל באופן טבעי האדם כל הזמן רוצה לקבל מה לקבל לא משנה יש הרבה דברים לקבל לקבל כבוד לקבל גאווה לקבל חום לקבל אהבה לקבל כסף לקבל אוכל טוב באים הביתה ישר הדבר הראשון שואלים את האישה מה הכנת לאכול ואוי ואבוי אם המידה של המלח לא במידה הנכונה תלוי אם היה יום מוצלח והכל הלך בסדר אנחנו מוכנים למחול על זה שאין מספיק מלח במרק אבל זה רק ביום טוב בימים שאנחנו קצת באים בצמצום אוי ואבוי אם אין מספיק מלח במרק למה? כי אנחנו צריכים לקבל את המרק הכי הכי איכותי משובח בעולם אי אפשר לפספס פה אנחנו לא יכולים לאכול מרק קצת פחות טוב מה, מה היה שורש של היסוד? אומר בעל הסולם היסוד הוא שאדם בא לעולם אז זה מתפתח בתוכו הרצון הצורך מה אני מקבל ובאמת גם אם האדם לא עובד על עצמו עוד מעט נראה ודאי שאפשר לעבוד על זה ולתקן את זה אבל כשאדם לא עובד על עצמו צריך לדעת גם במערכות יחסים שיש לנו עם האנשים שאנחנו הכי אוהבים מה אנחנו מכוונים בעצם ב, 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 בתוך המערכת יחסים מה אתה יכול לתת לי או במקרה של בעל ואישה מה את יכולה לתת לי ב... גם כשאדם נותן לשני כל עוד הכוונה שאדם לא עובד על זה, כשאדם עובד על זה אפשר לתקן את זה, אבל אם אדם לא עובד על זה, גם כשהוא נותן, הוא נותן כשמונח בתוך הנתינה הזאת בעצם מה אני מרוויח מזה, אם אני לא מרוויח מזה כלום, למה שאני אתן, מה פתאום, מה, מה בחינם? אין שום דבר בחינם, לפעמים אדם עוזר לשני, אם הוא לא עובד על המידה הזאת, אז בתוך העזרה הוא מיד כבר עושה חשבונות מה הוא מקבל בעצם עבור העזרה הזאתי אחת, אחת הבעיות הגדולות, השורש של הבעיות שיש, הרבה פעמים שאנחנו רואים בשלום בית, זה בגלל הנקודה הזאת. בגלל, בגלל הנקודה הזאת, כי הבעל והאישה בחתונה, מתחת לחופה, או לפני זה, אז הם אומרים, אנחנו אוהבים אחד את השני. וברוך השם שזכיתי למצוא אותך, מששת ימי בראשית אני מחפש אותך. היא אומרת, לא, גם אני מחפש אותך מששת ימי בראשית. כזה יפה. יש בזה קבלות טובות, ברוך השם, באמת הכל, הכל טוב ויפה. אחרי חודשיים, אתה כבר רואה שזורקים אחד על השני צלחות בבית. ובמקרה, לפני כמה זמן, מישהו באיתי, בא איתי, סיפר לי על שידוך שיש לו. אז טוב, שאלתי אותו פרטים וזהו, הוא בא לשאול. אמר לי, תשמע, יש לך אגורה כמעט שחורה בקראטה. אמרתי לו, אז מה תעשה? היא תרביץ לך, <laughs> <laughs> היא תעיף אותך באוויר, <laughs> מה, מה תעשה עם זה? <laughs> אמר לי, יש לי פטישים, אני יודע לעבוד טובים פטישים. היא תרביץ לי אני אתן לה פטיש בראש אז אחרי חודשיים פתאום רואים מהאהבה הגדולה שהייתה מתחת לחופה כוכבי והתנוצצויות ו... אורות של אצילות אחרי חודשיים אתה רואה צלחות נזרקות בבית על הקירות במקרה הטוב אם לא היה אחד על השני מדוע? אחת, אחת הסיבות אולי הסיבה השורשית של הכל זה מכיוון שכל אדם בא לתוך המערות יחסים מה אני מקבל מזה? גברת, מה, מה את נותנת לי? מה, סתם ככה התחתנתי איתך? אני, אני עכשיו בן אדם שצריך לקבל, תתחילי לתת לי את כל מה שאני צריך. זאת אומרת שהאוכל יהיה בזמן, זה לא, לא מספיק. בדיוק שיהיה מחומם גם בדיוק מה שאני צריך. המלח, הפלפל צריך להיות בדיוק במינון הנכון. חודשיים לא יספיק לך ללמוד את זה? אז ללכת קורסים, זה ללכת איתי קורסים, זה לא הולך ככה. הרצון לקבל, הרצון לקבל עושה לאדם כמעט את כל הבעיות בחיים. צריך לדעת את זה. כמעט כל הבעיות בחיים זה מה, מהרצון לקבל. אומר בעל הסולם יסוד מאוד גדול. העבודה שלנו בעולם הזה לאט לאט להפוך את הרצון לקבל לרצון לתת. זה, יש לנו את זה. לכל יהודי, לכל נשמה יהודית, יש במהות שלה, בשורש שלה, יש באמת רצון לתת לזולת, רצון גדול מאוד לתת לזולת. נהפוך הוא, הרצון לתת הוא הרבה יותר חזק אצלנו מהרצון לקבל, רק שהוא נמצא בהעלמה, בכוח בתוכנו, אנחנו צריכים לפתח אותו. כמו שאדם יכול לעשות הרבה תרגילים, לפתח שרירים, כך גם יכולים לפתח כוחות רוחניים. אנחנו צריכים לגלות בתוכנו את כוח הנתינה, ובאמת השורש הראשון של עם ישראל, של נשמות ישראל, דבר ראשון זה הרצון לתת. איפה אנחנו מוצאים את זה? ب... מי השורש הראשון של עם ישראל, מאיפה עם ישראל התחיל להתגלות ולהיוולד בעולם? מאברהם אבינו. מה זה אברהם אבינו? עמוד החסד. מה זה נקרא עמוד החסד? אברהם אבינו הוא כל כולו נתינה לזולת. זה המהות, זה המציאות של אברהם אבינו. לכן, מכיוון שזה השורש הראשון של הכל, לכן הכל, כל עם ישראל מתחיל מאברהם אבינו. מהעמידה הזאת של לתת לזולת. יש לנו הרבה עבודה בדבר הזה. וצריך לדעת כל ימי חיינו יש לאדם עבודה בזה. כל אפילו שאדם זוכה לקנות את המידה הזאת, תמיד יש עוד ועוד לעלות בזה ולשפר את זה. הלכה למעשה, הלכה למעשה מה אנחנו צריכים לעשות בזה, צריך לדעת, צריך לדעת כלל גדול מאוד. בכל מקום שאנחנו זוכים לתת לזולת, אנחנו מרוויחים רווח מאוד גדול. צריך לדעת. ולהרגיל את עצמנו, להרגיל את עצמנו, איפה שיש לנו הזדמנות לתת, תיתן. איפה שאתה יכול לעשות איזושהי פעולה של נתינה תיתן, נתינה זה לאו דווקא עכשיו לתת חפץ או כסף לשני, זה לפעמים עזרה, אפילו לעשות איזו פעולה, לעשות איזו פעולה בבית, הרבה פעמים אפשר לראות את זה, יושבים ביחד חברים או משפחה יושבים ביחד והגיע הזמן עכשיו שרוצים לשתות שתייה חמה, יש כאלה רוצים תה יש כאלה קפה, אז ככה אם מדובר באדם נשוי זה כתוב בתורה שהיא חייבת להכין את השתייה, אין כזה דבר, זה כתוב בתורה. מי שלא נותן, מי שלא אומר לאשתו להכין את השתייה, לא, לא, לא מצווה עליה. בתוקף, ב ב ב ב אוי ואבוי אם היא לא תעשה את זה, להכין את השתייה, הוא עובר על דבר תורה. שאלו אותי, איפה זה כתוב בתורה? זה כתוב, <עד> מה? עצת השם, היא תקום להכין את הקפה. <עד> <עד> זה כתוב, זה כולם לומדים את זה ככה. זה, <עד> ברגע שצריך לעשות. <עד> ובאמת גם בדברים קטנים כאלה, וגם בדברים כאלה, קטנים כאלה, איפה, ש, איפה שיש הזדמנות, תעשה. בדרך כלל היצע הרע הוריד אה, השגה לעולם, הוא גם, גם הוא יש לו תורות, יש לו ספרים, יש לו רעיונות, ההשגות שלו הוא הוריד לעולם. אם אתה תעשה קצת יותר מדי בשביל מישהו אחר, אתה נקרא בלשון העולם פראייר. זה, זה התורה של הסמ"מ. כל דבר שתעשה קצת יותר מדי בשביל הזולת, אתה נקרא פראייר. דרך אגב, פראייר זה בעצם, זה סתם, היצר רע הכניס בזה, כאילו זה דבר שלילי. אבל מה, אבל באמת, מה זה פראייר? זה מלשון פרי, חופשי. הוא אומר לך, אתה תהיה חופשי ממני. תתחיל להתרגל לתת לזולת, לה תהיה חופשי ממני. אז אדרבה, שנזכה להיות פראיירים. זה דבר טוב, זה פרי, זה, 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 זה חופשי. קצת, מה, חופשי ממה? חופשי מהיצר הרע. קצת להיות חופשי ממנו. אבל... הנקודה הזאת היא נקודה, צריך לדעת, כשאדם מתרגל לתת לזולת, האדם זוכה למידת השמחה. אחד השורשים, אחד הכוחות הפנימיים שמולידים שמחה באדם, כשאדם נותן ולא אדם מקבל. זה, ותשימו לב, כל התרבות המערבית זה מה אני מקבל. לכן גם קוראים למוצרים ביס לי, ביס תתן לי, העיקר זה לי, גם מה אני מקבל מזה. כל, כל השיווק הכל, הכל בנוי איזה סוג של ממתק עכשיו אתה מקבל גלידה שניצל הכל רק מה אתה מקבל זה תרבות שלמה של יצר הרע זה רק לפתח לחזק בתוכנו רק מה אני מקבל כל אדם הוא בעצם רואה את עצמו במרכז של מעגל כל הסובבים אותו כל המציאות סביבו רק חייבת לשרת אותו ולספק אותו זה, זה מחזק בתוך האדם את הרצון של הקבלה. אומר רבנו דבר מאוד עמוק, אומר דבר מאוד עמוק. אחד מהסיבות שאדם נופל לעצבות, ככל שאדם הוא יותר בבחינת מקבל, ככה אדם הוא יותר עצוב. ככל שאדם הוא יותר נותן, הוא, הוא, הוא נהיה אדם יותר שמח. היום כל כך הרבה חוקרים בעולם, איך זוכים להיות בשמחה? איך זוכים? יש כאלה שאומרים שיש עשבים מסוימים שיכולים לתת שמחה. יש כאלה אומרים זה לא מספיק צריך כדורים יש פטריות יש מסיבות מסיבות טבע כל מיני רעיונות איך להגיע לשמחה רבנו אומר במקום זה בוא תתחיל לעסוק תיתן לזולת תיתן לזולת תעשה תקופה מסוימת ותראה מה יקרה פתאום אתה, אתה רואה קיבלתי את השמחה התחלתי לקנות את מידת השמחה זה <laughs> אין דבר אין דבר יותר שמחזק ומעורר מגלה את השמחה באדם כשאדם הוא נותן פגשתי איזה יהודי אספר לכם סיפור לפני, זה היה לפני שנתיים וחצי איך אחד, אחד מבני המשפחה שלי היה מאושפז בהדסה עין כרם אז בלילה הלכתי לבקר אותו פתאום פגשתי איזה יהודי שם בהדסה עין כרם מי שמכיר את זה זה עיר זה לא בית חולים ביום זה שם... שמה... רבבות של אנשים מסתובבים שם אבל בלילה שקט אתה לא רואה שם בן אדם במסדרונות זה, זה דממת הלכות שם במסדרונות ויש לי פתאום איזה יהודי שאני מכיר אותו מאזור מודיעין מאוד, מאוד התפלאתי מה הוא עושה בלילה היהודי הזה ויש אותו אז הוא ניסה להסתיר ממני אבל בשלב מסוים הוא ראה שזה כבר אין טעם אז הוא סיפר לי <coughs> הוא בא כמה פעמים בשבוע הוא מגיע לבית חולים, הוא לוקח את האוטובוס האחרון מקריית ספר ל... לירושלים, הולך לבית חולים, מסתובב שמה, מה הוא יכול לעזור לחולים במשך הלילה? עד הבוקר, עד האוטובוס הראשון, כל הלילה הוא מסתובב במסדרונות ו... ופשוט עושה, יש חולים שצריכים עזרה במשך הלילה, לא תמיד, זה... תמיד נותנים להם את העזרה הזאת, אז הוא מסתובב, הוא כבר מכיר את זה, הוא עושה את זה הרבה זמן, הוא כבר יודע, כל הלילה, כ... ככה כמה פעמים בשבוע, הולך ועוזר אלו. עוזר לחולים. אמר, אחרי זה חשבתי על זה, אמרתי אשרי אדם שזכה להגיע לכזאת השגה לעשות כזה דבר. כזה דבר, זה צריך לדעת, זה המסיבות הטבע הכי גדולות שיש בעולם. לנסוע לאיזה בית חולים ולעזור לחולים. אתה תראה שבבוקר אתה מקבל אורות יותר גדולים מכל המסיבות שיש בעולם. זה דווקא הנקודה הזאת שאדם נותן לשני, זה, זה הבחינה של ה, זה הבחינה של ה... השמחה והחיות שיש לאדם. אז אומר, אומר רבנו, זה העבודה שלנו, זה העבודה שלנו. אבל יש צדיקים מאוד מאוד גדולים, כמו שכל הסיפור, שכל העבודה שלהם זה במדרגות רוחניות מאוד גבוהות, לא לקבל שום דבר מהשני אפילו לא כחוט השערה. שום דבר לא לקבל מה, מהשני. מה הכוונה? מה, מה יש פה? איזה מדרגות? איזה בחינה שיש מדרגות? יש צדיקים, אנשים, שזכו כבר להיות בבחינה שהם לא מקבלים שום דבר גשמי מהשני. הם לא רוצים שום דבר, הם דואגים לעצמם, הם, הם, הם מקפידים שום דבר גשמי לא יקבל מהשני. יש כזאתי בחינה, זה ודאי זה מעלה גדולה מאוד. אבל עדיין קיים אצלהם לקבל, בגשמיות לא לקבל שום דבר. אבל טיפ-טיפה כבוד, זה עוד, זה עוד מותר. זה אפשר, עוד אפשר, אדרבה, אפשר להסתדר עם זה. אז... אז הם יקפידו על זה אם לא יכבדו אותם כראוי במידה, במידה הנכונה. יש צדיקים שמקפידים שאפילו שום נקודה של כבוד לא לקבל מהשני. שום דבר, לא, לא גאווה, לא גדלות, שום, שום דבר כחוט השרה לא לקבל מהשני. זה כבר מדרגה מאוד מאוד גבוהה. זה כבר מאוד מאוד קשה. מדוע? כי בנפש שלנו, מאוד מאוד עמוק בנפש שלנו, יש לנו את הצורך לקבל הערכה וכבוד מהזולת. כרגע, מה שאנחנו אומרים עכשיו, זה עוד לא בכלל המדרגה של העבודה שלנו, לא ליוצ... לא... שלא נקבל שום כבוד והערכה מהשני. כי זה כבר מדרגה מאוד מאוד גבוהה. אבל אנחנו רק אומרים, יש כזאת מדרגה. שברגע שהצדיקים משבחים אותם, הצדיקים האלה, מיד הם מבטלים את השבח הזה. יש להם כל מיני דרכים לבטל את זה. בפשטות, הם מיד אומרים, אתה משבח אותי? זה הקדוש ברוך הוא. היכן מצאנו דוגמה לדבר הזה? בשעה שיוסף, יוסף הצדיק היה 12 שנה בבית האסורים. 12 שנה צריך לזכור אז לא היה לו לא, לא עורך דין, לא פרקליטות, לא שום דבר. פשוט זרקו אותו לבור, אמרו לו, לא, אם, <laughs> אם ניזכר בך ניזכר בך, אם לא, אתה גם יכול לבוא פה 120 שנה בבור. אין, אף אחד לא מתייחס אליו. עם יוסף, ברוך השם, הוא בעל אמונה. אז הוא מבין שאין פה עם מי לדבר, אז הוא מדבר רק עם הקדוש ברוך הוא. אחרי 12 שנה, 12 שנה זה לא, זה לא תקופה קצרה, זה, זה תקופת חיים 12 שנה, פתאום יוסף קם בבוקר ומקבל הודעה, המלך פרעה שאז היה המלך הכי גדול בעולם רוצה לדבר איתך, איתי נע, נער עבד עברי בבית האסורים, טוב הוא רוצה לדבר איתי, מיד כתוב היריצו מן הבור, החליף את שמלותיו, הוא בא עם, הסתובב שם 12 שנה עם בגדים של אסיר מיד רחצו אותו, גילחו אותו, ללבשו אותו בגדים מתאימים לבוא לפני המלך, הוא בא לפני פרעה. מה פרעה אומר לו? פרעה אומר ליוסף, לי, שמעתי עליך שאתה יודע לפתור חלומות, אין כמוך. אתה אין חכם ונמון כמוך. מה אומר? זה היה הדיבור הראשון של יוסף שיצא מבית האסורים אחרי 12 שנה. שימו, לה, אם נתבונן בזה קצת, יוסף 12 שנה, אסיר, אף אחד לא מתייחס אליו. פעם אחת הוא אמר לשר המשכין תזכיר אותי גם כן שכח אותו שום דבר אין שום התייחסות אליו אחרי 12 שנה ברגע אחד כזה מהפכה המלך הכי גדול המלך של מצרים בדיבור אחד הוא, הוא מעלה אותו לאן שהוא מעלה אותו הוא בא ומשבח אותו פרעה משבח אותו שמעתי עליך כאיש חכם ונבון אתה יודע לפתור חלומות יש לי חלום אני רוצה שתפתור לי אותו מה אומר באותו רגע מה התשובה 아, זה המשפט הראשון שיוסף אומר לפרעה אומר לו האלוקים יענה את שלום פרעה בלעדיי האלוקים יענה את שלום פרעה רש"י אומר מה זה בלעדיי אין החוכמה שלי הכל זה של הקדוש ברוך הוא יוסף לא רוצה לקבל מפרעה אפילו את הכחות השערה הזאת של איזושהי הנאה איזשהו תענוג שעכשיו פרעה משבח אותו יוסף אומר לו מה אתה משבח אותי? תדע לך, גם אם אני אפתור לך את החלום, זה חוכמה שהקדוש ברוך הוא נותן לי. כתוב במדרש, יוסף אמר לו, ואם הקדוש ברוך הוא ירצה, הוא יכול לתפוס לו איזה, איזה ירקן אחד בשוק של מצרים, לתת לו את כל החוכמה הזאת במקומי. זה לא ממני, זה הכל ממנו. מה אנחנו רואים? דיבור שישר הוא מבטל את הכבוד. הוא מעלה את הכבוד אל הקדוש ברוך הוא. כי למה? כי מי זה מלך הכבוד? השם הוא מלך הכבוד. הכבוד שייך למ... לקדוש ברוך הוא, לא, לא שייך אליי. זה עבודה של צדיקים גדולים. אנחנו עוד לא במדרגה הזאת, אז קצת כבוד עוד מותר לנו, זה לא נורא, ורק לא להרביץ לשני הוא לא נותן כבוד. זה כן, זה כן צריך לעבוד על הנקודה הזאת. אבל צריך לדעת, יש כזאתי בחינה, יש כזאתי בחינה שצדיקים שמבטלים לגמרי את הכבוד. כתוב, אחד מהאדמו"רים של גור אמר על זה נקודה יפה לדבר הזה. אמר שכתוב בפרקי אבות, בפרקי אבות כתוב, כל הרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו. כל הבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. אמר, השפת אמת, אחד מהדברים של בור אמר, יש פה, קשה לי קצת על המשנה הזאת. בפרקי אבות. למה? מתי על כך. כל מי שרודף אחרי כבוד, ראוי באמת שהכבוד יברח ממנו. זה <אז> היה <אז> ראוי. אבל הוא אמר, אבל מי שבורח מהכבוד, זאת אומרת, זה באמת הוא בורח מהכבוד, לא סתם. הוא לא עושה את עצמו בורח מהכבוד, מנדר בו בן אדם שבאמת בורח מהכבוד, למה הוא צריך להיענש שהכבוד ירדוף אחריו? למה בן אדם סוף כל סוף יש פה איזה צדיק, בורח מהכבוד, למה הכבוד רודף אחריו? שיעזוב אותו לבדוק, אדרבה, שיעזוב אותו, ב... אותו לנפשו, סוף כל סוף יש איזה בן אדם שלא רוצה כבוד, הוא בורח משם. אז מה כתוב בפרקי אבות? הכבוד רודף אחריו, שאל השפת אמת, למה הוא צריך שהכבוד ירדף אחריו? אז אמר על זה תירוץ נפלא, הוא אמר הכבוד, הכבוד נמצא פה בעולם הזה, הכבוד רוצה תמיד לחזור הביתה, איפה הבית של הכבוד? השם יזוז וגיבור הוא מלך הכבוד, כבוד של הקדוש ברוך הוא, כשהכבוד רואה שיש יהודי שבורח עם הכבוד הוא תמיד רודף אחרי, הכבוד, אחרי האדם הזה, למה? הוא יודע שאני אתפוס אותו וייתנו כבוד לבן אדם הזה, מה הוא יעשה עם הכבוד? הוא יחזיר אותי למעלה לכן הכבוד רודף אחרי מי שבורח מהכבוד, כדי שאותו אדם יחזיר את הכבוד לשורשו. אז זה הבחינה, זה הבחינה של הצדיקים שהיו מאוד מקפידים לא לקבל תחושה של הנאה, של תענוג מאנשים שמכבדים אותם. לפעמים אין ברירה, היו אנוסים, היו אנוסים בזה. ידוע, יש סיפור מהחפץ חיים, חפץ חיים היה... כבר בחייו ידעו את גדולתו שהיה אדם מאוד מאוד גדול אז מדי פעם מפעם החפץ חיים היה עושה נסיעות לבקר בישיבות אצל קהילות וכמובן שהיו נותנים לו שם כבוד גדול מאוד לחפץ חיים כשהוא חזר היה חוזר הביתה החפץ חיים היה לו בחצר של הבית שלו זה הנכד שלו פעם למדתי בישיבה שהנכד שה... של החפץ חיים היה ראש הישיבה בסובודקה אז הסיפר, הוא סיפר, ככה היה מקובל אצלם במשפחה, חפץ חיים היה חוזר ממסע כזה, היה נכנס לבור והיה מתחיל לדבר עם עצמו. היה, קראו לו ישראל, רבי ישראל מאיר, אמרו לו ישראל מאיר, היה מדבר עם עצמו, ישראל מאיר, מה יהיה? עכשיו אתה נהנה מהכבוד, עוד מעט תולעים יאכלו אותך, ייקחו אותך לגהנום וכן הלאה, היה מבטל את כל הכבוד, היה מבטל את כל הכבוד. אז זה, זה העבודה של הצדיקים. ואז, כשזוכים כש, גם את זה לבטל, לאט לאט זוכים להגיע למדרגה שהצדיק יכול להגיע למצב שהוא לא רוצה לקבל מהעולם הזה, מהאנשים, שום דבר. הכל זה מהקדוש ברוך הוא. מה שהקדוש ברוך הוא ייתן לי, ייתן לי. יש לו מספיק לתת לי, אני לא צריך לקבל פה מהעולם הזה. זה המדרגה השלמה שהצדיק הפך את כל הקבלה שלו, כל הרצון, כל כוח הקבלה שלו, הפך את זה לנתינה לזולת. לכן אומר הקבצן בלי הידיים, שאלתי את אותו אחד שאמר, במקום שאני יכול לקבל אני יכול לתת. כמה, בכמה מדרגות, כמה בחינות אתה יכול לתת במקום שאתה מקבל? הוא אמר לו מדרגה אחת. אז הוא אמר לו, אם כן, אין אתה יכול להציל את הבת מלכה. מה הכוונה? מה עומק הדברים? אומר, אומר רבנו, יש עשר מדרגות בבחינה, כלליות, בבחינה של לקבל, שאת כולן צריך להפוך מקבלה לנתינה. הוא אומר כדי לעזור לבת מלכה, בהמשך אנחנו נראה מה הכוונה לעזור לבת מלכה, שזה לעזור לכלל נשמות ישראל ולהביא את הגאולה. אז הוא אמר לו, כדי לעזור לבת מלכה אתה צריך לבטל את כל העשרה בחינות של הרצון לקבל, להפוך אותם לרצון לתת. צריך את הכל. כשיש אנשים שלא ירצו מהזולת כבר שום דבר גשמי, אבל דבר רוחני כמו כבוד, הערכה, הם עדיין צריכים. אז זה אומר אתה צריך להפוך את כל הרצונות שלך לקבל לרצונות לתת ואז אתה יכול לרפות את הבת מלכה דהיינו לעזור לכלל נשמות ישראל אז זה, זה מה שהוא אמר לו אם כך אתה עדיין לא יכול, לא יכול לפעול את הפעולה הזאת. אבל הבן אומר פה עוד דבר אומר עוד דבר בנקודה הזאת. ובאמת יש צדיקים מאוד גדולים שבאמת זכו להפוך את הקבלה שלהם את הרצון לקבל לרצון לתת אבל באמת בפועל בעולם הזה הם צריכים מה הכוונה הם צריכים? הם צריכים למשל לפעמים קורה מצב שהם צריכים עזרה לפעמים ממון אולי דברים אחרים הם צריכים למה? כי הם חיים בעולם הזה יש צדיקים שהם לא יכולים לעבוד מכל מיני סיבות או שהם דבוקים כל כך ברוחניות או שהם עוסקים קצת עם העולם אז אין להם אפשרות באמת הם צריכים ממון יש להם משפחה יש להם בית הם צריכים הם לא רוצים לקבל את זה אבל הם צריכים לקבל את זה ואז נותנים להם. אומר רבנו מה קורה במקום שאתה נותן להצדיק הזה? מכיוון שהצדיק לא רוצה לקבל שום דבר, ממילא כל דבר שנותנים לו, אומר רבנו מיד זה מתקדש בקדושה מאוד מאוד גבוהה. כי הצדיק בעצמו בכל דבר ודבר שהפך את כל הקבלה לנתינה, אז כל מה שהוא מקבל זה הכל אלוקות. הוא רואה שעכשיו הקדוש ברוך הוא נתן לו את זה כי הוא חייב בשביל ההתקיימות שלו, לא משום שהוא רוצה את זה. כדי להתקיים אז הוא חייב את זה אז לכן אומר רבנו מיד שנותנים לצדיק הזה נותנים לו לא משנה מה כל דבר שיתנו לו גם כבוד גם שיתנו לו כבוד הוא לא רוצה כבוד אבל יתנו לו כבוד על הדבר הזה שנותנים לצדיק מיד מאיר אור רוחני מאוד מאוד גבוה אור אלוקות למה כי הצדיק כל כך העלה את זה למעלה לכן כל מה שנתת לו מיד הפך האיר בזה אור מאוד מאוד גדול ואז הנותן בעצמו, מי שנתן, מיד, מיד מקבל בתמורה פי אלף אלפים ממה שהוא נתן. זה מה שהוא אמר פה, זה מה שאומר הקפצן, שכל הקבלה שלי זה נתינה, כי כל קבלתו היא נתינה. בגלל שהוא כל כך דבוק בקדוש ברוך הוא והפך את כל הרצונות שלו לקבל לרצונות לתת, אז מישהו נתן לו, אז מיד כל הנפש שלו מתמלאת ברצון לתת לו בחזרה, וזה ממשיך את כל השפע למי שנתן. נתן. זה הסוד. מה שכתוב בספרים הקדושים הסוד של הפדיון הסוד של הפדיון זה שהיו נוהגים לתת לצדיקים גדולים כי בתוך זה היה מיד מאיר אור ושפר רוחני גם גם גשמי מאוד מאוד גדול לזה שנ, זה, זה שנותן אבל כדי שזה באמת יפעל צריך שהצדיק יהפוך את כל הרצונות שלו לקבל לרצונות לתת שזוכים לתת לצדיק הזה ממיד מקבלים מזה שפע מאוד גדול בדבר הזה זה מה שהוא אמר פה, ו... אז הוא אמר להם, הקבצן בלי הידיים, כדי לעזור לבת מלכה, כדי לעזור לכלל נשמות ישראל, אתה צריך, אתה צריך שיהיה לך את כל העשרה מיני צדקה שבעולם. הכוונה היא שאת כל המדרגות של הרצון לקבל, תהפוך את זה לרצון לתת. ואז כל מה שייתנו לך, כל מה שייתנו לך, זה מיד יהפוך שפע לנותן. לכן כתוב, כתוב בנביא, ש... שיתגלה מלך המשיח, מכל העולם ישלחו לו מתנות. הוא לא צריך את המתנות האלה. מי ששולח את המתנות צריך את זה. צריך לשלוח לו את המתנות. כי כל מה שישלחו לו, אז, אז יראו עין בעין מה זה נותן לזה ששולח. אז יהיה תחרות בדואר, יהיה תור גדול לשלוח מתנות למשיח. כי כל אחד ידע, ברגע שאני אזכה שאני... לשלוח מתנה או איזה דבר מסוים למשיח, מיד אני מקבל מזה. אז זה... זה מה שאומר, זה הבחינה השנייה בכוח שיש בידיים. לכן הוא אומר, אומר הבין, הקפצן בלי הידיים, הוא אומר, כדי לעזור לכלל נשמות ישראל, אתה צריך לבטל את כל הרצונות שלך לקבל. שכל הרצונות יהיו הרצונות של נתינה. ואצל משיח צדקנו זה יהיה בשלמות הגדולה ביותר, הבחינה הזאתי, ומהשלמות הזאת הוא ימשיך שפע לכל העולם, לכל מי שיזכה לתת לו. זה נקודה אחת. עכשיו נראה את הבחינה השלישית שיש בכוח שבידיים ואחד התפאר בעוד דבר עוד כוח שיש לו בידיים והוא אומר כי יש ממונים בעולם וכל אחד צריך חוכמה ויש לו כוח בידיו שעל ידי ידיו הוא יכול לתת להם חוכמה על ידי שמסמיך אותם בידיו שאלתי אותו איזה חוכמה אתה יכול לתת בידיך כי יש עשרה קבין של חוכמה השיב לו חוכמה פלונית אני יכול להמשיך אמרתי לו אם כן אין אתה יכול לרפות את הבת מלכה כי אין אתה יודע יכול לדעת את הדופק שלה כי אינך יכול לדע כי אם דופק אחד אבל יש עשרה מיני דפקים לכן צריך עשרה מיני חוכמה כדי להבין את כל המיני דופק שיש ולרפות את הבת מלכה על כן אין, אין אתה יכול לרפות את הבת מלכה פה רבנו אומר אומר את הנקודה השלישית בכוח שבידיים גם זה נקודה מאוד מאוד עמוקה. דבר ראשון, היכן מצאנו את העניין של, הוא אומר פה שצריך לסמוך בידיים כדי להמשיך חוכמה. מה זה הבחינה הזאת לסמוך בידיים? דבר ראשון מצאנו את זה. היכן מצאנו את זה? מצאנו את זה בתורה. שמשה רבנו התפלל לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא אמר לו, פרשת פנחס, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אתה לא תיכנס לארץ ישראל, ו צריך ועם ישראל ייכנס בלעדיך מה משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא מיד הוא התפלל לקדוש ברוך הוא אמר לו אל לוקי הרוחות יפקיד איש על העדה אשר רוח בו אשר יוציאם ואשר יביאם משה רבנו מיד התפלל על שיהיה מנהיג מנהיג שיכול להנהיג את עם ישראל כמו שהוא הנהיג את עם ישראל מה אמר לו הקדוש ברוך הוא מיד קח את יהושע בן נון איש אשר רוח בו וסמוך את ידך עליו מה מיד הפסוק אומר ויקרא משה ליהושע ויסמוך את ידיו על ראש יהושע. הקדוש ברוך הוא אמר לו סמוך את ידך ביד אחת. משה רבנו מה עשה? רש"י אומר בעין טובה. שמה, שמה, את שתי הידיים שם על הראש של יהושע בן נון. אומר, מסבירים מז, חז"ל, מה זה השמיכת ידיים הזאת שמשה רבנו שם את הידיים על, ה, על הראש של יהושע בן נון? הוא אומר ועל ידי זה המשיך לו מחוכמתו שלו. שעל ידי שהוא שם את הידיים על הראש שלו הוא המשיך לו לא, את החוכמה שיש למשה רבנו הוא המשיך את זה ליהושע בן נון אור החיים הקדוש אומר הוא העלה אותו לעולם אחר חדש, חדש לגמרי ממדרגת רוח למדרגת נשמה בעזרת השם נגיע לפרשה הזאת נדבר על זה קצת מה שאור החיים הקדוש אומר שעל ידי השמיכת ידיים הוא העלה אותו זה דוגמה אחת שמצאנו את העניין של לסמוך בידיים כדי להמשיך חוכמה מקרה נוסף דוגמה נוספת היה עד תקופת חז"ל היה דבר כזה שנקרא להסמיך איש מפי איש ממשה רבנו. משה רבנו שמח את יהושע בן נון, יהושע בן נון שמח את הזקנים, ואחר כך מדור לדור עד תקופת הגמרא היה דבר כזה שהיו סומכים החכמים שבאותו הדור היו סומכים את התלמידים שלהם שרואים. היו שמים להם את הידיים על הראש והם אמרו להם אנחנו מסמיכים אתכם להיות רבי ואז הוא היה יכול לקר... לקרות רבי אז כדי להיות במדרגה של רבי אז זה היה מגדולי התלמידי חכמים, אז זה היה על ידי שהיו סומכים אותם, השמיכה הייתה ששמים את הידיים על הראש ונותנים להם את התואר רבי, זה לא כמו שהיום, היום קוראים לכל אחד רבי אין בעיה אפשר לקרוא זה בסדר לפחות לא, לא פוגעים בו לא מעליבים אותו לא מקללים אותו אז אומרים לו הרב רבי זה טוב שאומרים את זה, צריך לדעת זה לא הרבי שהיה בתקופת חז"ל, תקופת חז"ל זה היה מדרגה רוחנית שהיה זכות גדולה מאוד לזכות להיות במדרגה הזאת. אז זה מה שרבנו אומר. רבנו אומר שיש צדיקים שיש להם כוח להמשיך חוכמה לעם ישראל. והחוכמה הזאת, היא חוכמה על ידי אפשר לדעת את הדופק ואז אפשר לרפות. מה הכוונה? מה, מה, מה רבנו אומר? מה זה קשור בין החוכמה לבין עניין של הדופק? אומר רבנו, הדופק ידוע בשיטות רפואה של, ה... של הסינים זה דבר ידוע יש לי ידיד שהוא מרפא סיני הרבה מאוד שנים אז איך הוא יודע את הבעיה של הבן אדם הוא על פי הדופק של האדם יודעים את הבעיה שיש לו כי באמת בזרימת אדם או בבחינות מסוימות שיש בתוך אדם ש... מי שמטפל בזה יכול להבחין על פי הדופק את המחלות שיש באדם ואז על פי זה הוא, הוא, משה... הוא עושה את הטיפול הוא מטפל באדם הדופק בדרך הדופק אפשר לדעת את המחלות של האדם. אומר רבנו, פה זה משל. הדופק פה מרמז על מחלות רוחניות, על החסרונות, על המקום הרוחני שבו האדם נמצא מהעוונות שלנו, מגלגולים שונים שעברנו. לכל אדם יש מקום שבו הוא נמצא. המקום עדיין, אנחנו חסרים מאוד ברפואות שלנו, אנחנו חסרים עדיין מאוד בתיקונים למקום שאנחנו צריכים להגיע לכן אנחנו נמצאים פה כדי לזכות להגיע לתיקון שלנו רבנו אומר עיקר החוכמה בעולם זה שאנחנו נזכה לחוכמה לדעת איך לעזור לעצמנו לצאת מהמקום שבו אנחנו נמצאים וללכת בדרך האמת וזה לא, דבר, וזה לא דבר פשוט ולא דבר שהוא מובן מאליו כי אמנם יש לנו את התורה בכלליות אבל מה כל אדם ואדם צריך לעשות בעולם הזה כדי לזכות להגיע לתיקון שלו זה רבנו אומר אין חוכמה יותר גדולה מהחוכמה הזאת מדוע? כי כל מה שבאנו לעולם זה לזכות להגיע לתיקון שלנו ומתוך כלליות מתוך לימוד התורה באופן כללי האדם לא ידע מה התיקון הפרטי והמיוחד שלו זה צריך צדיקים כאלה גדולים שהם יודעים את כל שורשי הנשמות והם יודעים את כל המצב שבו האדם נמצא כל אדם ואדם באיזה מצב הוא נמצא הם צריכים לדעת את הדרך שאדם צריך ללכת ולאן הוא צריך להגיע זה כתוב במקום אחר הבן אומר את הדבר הזה לכן שזו, אם יש צדיק כזה שהוא יודע את כל עשרה מיני חוכמה ויודע להבחין בכל הבעיות והמחלות הרוחניות שיש לכל יהודי ויהודי שלכל אחד מאיתנו יש בעיה רוחנית לכן אנחנו נמצאים בעולם כדי לתקן את זה ואז שאנחנו מגיעים לצדיק הזה הוא מגלה לנו הוא ממשיך לנו חוכמה ודרך איך נזכה לצאת מהמקום שבו אנחנו נמצאים כדי להגיע לתיקון שלנו וזה מה שאומר להם הקפצן בלי הידיים לרפות את הבת מלכה שזה לרפות את השכינה זה לרפות את כלל נשמות ישראל צריך שיהיה את כל העשרה מיני חוכמה שזה כולל את כל החוכמות שבעולם אבל עיקר, העיקר לנו זה שהצדיק הזה יוכל לתת לנו לתת לנו ולהוליך אותנו בדרך הזאת שנזכה ללכת בדרך התיקון הפרטי והמיוחד שלנו ואין דבר יותר גדול מזה זה... מצאנו אצל צדיקים מאוד גדולים שהיו מתפללים שיזכו ללכת בדרך של התיקון שלהם מדוע? כי אפילו אם אדם עושה מעשים טובים ודאי שזה דבר גדול ודאי שהוא יקבל איזה שכר אבל להגיע לתיקון זה לא דבר פשוט כי לפעמים יש דברים פרטיים ומיוחדים שאדם צריך לעשות בעולם הזה והאדם לא יודע את זה אדם לא יודע שאת הדברים הפרטיים והמיוחדים האלה הוא צריך לעשות אומר רבנו כשזוכים להגיע לקפצן בלי הידיים שהוא יודע את כל החוכמות שבעולם ואת כל המחלות כל המיני דפקים והכוונה שהוא יודע את כל הבעיות שיש בעולם כשאנחנו מגיעים אל, הצ... אל הקפצן בלי הידיים שזה הצדיק שעוזר לנו אז הצדיק מוליך אותנו לפי התיקון והשורש ושור... הפרטי והמהלך הפרטי של כל אחד ואחד הצדיק מוליך אותו בדרך התיקון שלו מדוע? כי הוא יש לו את ההשגה יש לו את הדעת הזאתי שיודע את כל המחלות שיש בעולם, את כל הבעיות שיש בעולם, לכל יהודי ויהודי, והוא יכול גם להוליך אותנו בדרך הזאת. וזה, זה נקרא המנהיג האמיתי של עם ישראל. כתוב בספרים הקדושים, שההנהגה האמיתית, זה, זה לא היום, היום יש ראש ממשלה, יש ראש, ראש עירייה, יש גם סגן ראש עירייה. אז קוראים להם המנהיגים של עם ישראל. יש כאלה שלטים בעיתונות, לפעמים או בתקשורת, אומרים המנהיג של עם ישראל. צריך לדעת בסדר אנחנו מכבדים כי הוא יהודי מכבדים כל יהודי ויהודי אבל באמת אין שום קשר בינו לבין מנהיג זה בסדר זה ב, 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 בתיאטרון בובות שיש בכדור הארץ בעולם הזה אז קוראים לזה מנהיגים אבל זה בתיאטרון בובות צריך לדעת לא להתבלבל בתיאטרון בובות לתת לו כבוד הוא נקרא ראש ממשלה או סגן ראש ממשלה אבל ב, במציאות האמיתית אין שום קשר בינם לבין המנהיגים של עם ישראל הגמרא אומרת תסתכלו בגמרא מן מלכי מי מולך מי זה המלך רבננחה רק מי שיש לו את החוכמה הזאת הוא נקרא המלך ומהי החוכמה החוכמה כותב, כותב אחד מאדמו"רי חב"ד הצמח צדק שיש השגה יש אור יש עולם מדרגה רוחנית כזאתי, שמי שהקדוש ברוך הוא מחליט לתת לו את זה הוא מגלה לו את זה ואז מתגלה לצדיק איך להנהיג באמת את עם ישראל ומה זה ההנהגה האמיתית של עם ישראל ההנהגה האמיתית זה שהצדיק יכול להדריך אותנו לצאת מהמקום שבו אנחנו נמצאים להגיע לתיקון שלנו אם, הצ... אם הצדיק לא יודע את זה בכל עוד שהוא צדיק הוא אדם טוב אדם חיובי אנחנו אוהבים אותו הוא לא מנהיג של עם ישראל המושג מנהיג של עם ישראל זה שאדם יכול להוציא אותנו מהמקום שבו אנחנו נמצאים ולהביא אותנו בכל השערים של הקדושה וכל השערים של התיקון שאנחנו צריכים להגיע אליהם וזה מה שמשה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא אלה לוקי הרוחות, יפקיד איש על העדה אשר יוציאם ואשר יביאים. יוציאם משערי טומאה ויביאים ויכניס אותם בתוך שערי קדושה. זה, זה המלכות, זה ההנהגה האמיתית של, בעם ישראל. אם, אם בן אדם יודע לעשות סדר טוב, הוא מבין טוב ברשימות וזה יכול לסדר את המשרד טוב, בסדר תיתן לו להיות מנהל משרד. אפשר לקרוא למנהל המשרד גם ראש הממשלה, אין בעיה. רק לדעת זה לא המנהיג האמיתי של עם ישראל. כי המנהיג האמיתי של עם ישראל זה רק הצדיקים שיכולים להוציא אותנו משערי טומאה ולהכניס אותנו לתוך, השע... לתוך שערי קדושה. זה מה שמשה רבנו ביקש מהקדוש ברוך הוא. וזה מה שאומר זה מה שאומר רבנו פה בסיפור במעשה הזה רבנו אומר רבנו אומר, ה... אומר ש... שזה החוכמה זה, זה החוכמה של הצדיקים, של, של הקפצן בלי הידיים, שיודע, מכיר את כל נשמות ישראל ויכול להוביל כל אחד ואחד בדרך הפרטית שלו. הלכה למעשה לגבינו, היום הדבר הזה, כיוון שרבנו סיפר לנו את הסיפורים האלה, וגם אמר במפורש, שהוא עוסק ב, בתיקון נשמות ישראל עד ביאת משיח צדקנו, עצם ההתקרבות שלנו לצדיק, עצם ההתקשרות של האדם עם הצדיק, משתדלים לקיים את העצות, בפרט את העצה של ההתבודדות, של התפילה, הדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, אז אומר רבי נתן שכל עוד אנחנו זוכים להיות מקושרים עם הצדיק, צריך לדעת הצדיק יביא אותנו לכל מה שאנחנו צריכים. הרבה פעמים נראה לאדם, אני לא יודע, מאז שהתקרבתי לרבנו נראה לי שהתרחקתי מהתיקון שלי, אבל צריך לדעת זה הדרך, זה הדרך, כי אנחנו לא יודעים בין כה וכה את הדרך, איך, איך מתקרבים, מה זה התקרבות, מה זה התרחקות. אכן דוד המלך אומר בתהילים ינחני במעגלי צדק. מה הכוונה ינחני במעגלי צדק? אדם צריך לעבור הרבה עיגולים, הרבה סיבובים בעולם הזה עד שהוא מגיע לנקודה שלו, אבל זה הדרך, צריך לדעת זה הדרך. עוברים הרבה הרבה סיבובים, נוסעים לארגנטינה, נוסעים להודו, הולכים לפה, לפאב, לב... לה... הולכים לבורסה, לא משנה, הולכים מסתובבים בכל מיני מקומות בעולם, אבל העיקר זה שאדם זוכה להתקרב לצדיק ולהתחיל ללכת בדרך של התפילה, של ההתבודדות אז מתברר שכל מה שעבר על האדם זה הכל מבחינת מעגלי צדק. מה הכוונה מעגלי צדק? כל המעגלים האלה זה היה כדי להביא אותנו לנקודה, לנקודה הפנימית, לנקודת האמת. ולכן, הרבה פעמים אדם אומר, תשמע, הבזבזתי, אנשים אומרים לי, תשמע, חמש שנים מהחיים שלי הבזבזתי. יש אנשים אומרים, יותר מחמש שנים. כל אחד יש לו כזה סברות. צריך לדעת, אם הגעת לצדיק, זכית, אבל מתחיל ללכת בדרך, כל מה שעבר עליך, מאותו שנייה. כשבאת לעולם הכל זה היה בשביל להביא אותך לנקודה הזאת שום דבר לא זה לא לחינם באמת גם מה שהיה נראה כביכול התרחקות מישהו אמר לי תשמע הייתי במסיבות במסיבות טבע אמרתי לו גם זה קירב אותך לה. גם זה חלק מהדרך זה, זה מה שדוד המלך השיג ירחני במעגלי צדק שאם הגעת לתכלית אם אתה הולך בכיוון של התכלית תדע לך הכל היה בשביל להביא אותך לזה רק זה פלא אנחנו לא מבינים את העולם הזה לא מבינים את המציאות למה צריך לעבור כאלה סיבובים כדי להגיע לנקודה של התכלית אבל זה הדרך זה, זה הדרך שלכן רבנו אמר שבאמת נדמה לאדם שהוא מתרחק וכל ההתרחקות היא כולה התקרבות דווקא מההתרחקות אדם מתקרב ומגיע לנקודות יותר עמוקות יותר, יותר, יותר פנימיות לסיום נגיד משהו שהייתי ב... בה... הצמח צדק כותב אומר דבר נפלא אני אומר שהרבה שואלים איפה המשיח גר אם הוא ספרדי או אשכנזי כל חסידות רוצה שהוא יהיה מהחסידות שלה ו... אז אומר הצמר צדק אומר ובאמת יש למעלה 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 בעולם רוחני מאוד עליון יש שם נשמה הנשמה עוד לא הגיעה לעולם והנשמה הזאת היא הנשמה של המשיח ובשעה שהנשמה הזאת נזכה בעזרת השם אנחנו מקווים עד 12 בלילה עוד שתי דקות היא כבר תרד לעולם אז ההשמה הזאת תרד לעולם, אז אומר יצמח צדק, היא תנהיג את, את כל העולם כולו. היא תביא כל אחד ואחד למקום שלו, בדיוק תראה לו את כל המסלולים שלו, כל אחד יצטרך להיות בדיוק, יהיו הרבה אנשים שירצו לבוא למשיח. אז יהיה תור גדול, אז כדי שכולם יספיקו להתקבל, אז כל אחד יהיה 45 שניות, וזה יספיק. 45 שניות זה יספיק. רק צריך להקפיד לעשות שעה התבודדות לפני שנכנסים למשיח. אז זהו מקפיד המשיח. אתה יכול לבוא עם שטויות, עם דמיולות, אין בעיה, רק תעשה שעה התבודדות, אתה יכול להיכנס למשיח. ב-45 שניות האלה, אדם יקבל, פתאום הוא ידע את כל מה שהוא צריך לעשות. האדם פתאום יקבל את הדרך הזאת, הוא יבין, הוא יצא בשמחה, בריקודים, זהו, אני יודע מה אני צריך לעשות בעולם. וזה אומר הצמח צדק, זה הנשמה של, ה, של המשיח, היא מה המיוחד בנשמה הזאת? שבכוחה... להעיר ולגלות לכל יהודי מה הוא צריך לעשות להגיע לתיקון שלו. העניין של המשיח, יש הרבה צדיקים שיודעים את התיקון הפרטי שלהם, זכור, להשיג את התיקון הפרטי שלהם. יש להם אולי גם חסידים, יש להם אדמו"רים, אז הם גם יודעים את התיקון הפרטי של חלק מהתלמידים שלהם. הנשמה של המשיח היא שמה טמון, במקום הזה טמון, ככה מסביר את צמר צדק. כל, כל נשמות ישראל וכל התיקונים שלהם וייקח למשיח 45 שניות בדיוק לכל אדם, יספיק 45 שניות שיסביר לכל יהודי ויהודי את הדרך שלו. עכשיו, בעזרת השם אנחנו מקווים עד הבוקר הוא יתגלה, אבל בינתיים במקרה שלו, סיכוי מאוד קטן שזה לא יקרה, אבל במקרה, על הסיכוי הזה אנחנו מדברים, במקרה שהוא לא יתגלה, אז צריך לדעת שהבנו אמר ביני ובין משיח אין חילום, רק למשיח יקשיבו ולי עדיין לא מקשיבים. אז אנחנו צריכים לזכות להיות חכמים ולהקשיב לרבנו. רבנו, כשאנחנו נוסעים לרבנו, בתפילה, בהתבודדות, בשיחות חברים, כשאדם הולך בתמימות, בפשיטות, רוצה באמת לעשות את האמת, להתקרב לקדוש ברוך הוא, באמת, אז רבנו ממשיך לכל אחד מאיתנו את כל הדעת הזאת, את כל העצות, והאדם שהיה אצל רבנו, שידע, מה שקורה לו זה בדיוק מה שצריך לקרות לו בשביל להביא אותו לתיקון שלו. לפעמים זה נראה, אנחנו לא מבינים למה. אדם לא מבין מה, אני רוצה להגיע לתיקון שלי, בינתיים אני מגיע לקלקול שלי, ככה זה נראה. תראה לך, הקלקול שלך זה שבירתם, זה תקנתם, זה טהרתם. ואם אדם נשבר, אז מזה הוא נהיה טהור. השבירה מביאה הרבה פעמים לטהרה, וכן הלאה. אז ההתקרבות שלנו, לצדיק, זה מביא אותנו, זה, זה נותן לאדם. ופתאום האדם מתחיל להבין, מתחיל להתנוצץ בדעתו של האדם. כלל גדול מאוד. כלל גדול מאוד. יש הרבה תיקונים עצות שאדם יכול לעשות כדי לבוא לתיקון שלו אנחנו רואים את זה במשך הדורות הרבה צדיקים גדולים מאוד גילו כל מיני עצות וכל מיני תיקונים הכל אמת והכל דברי אלוקים חיים אבל צריך לדעת רבנו מגלה לנו שיש בדורות שלנו העיקר העיקר שהכל עומד עליו זה העניין של תיקון המידות שאדם יזכה לתקן את הגאווה שאדם יזכה לתקן את הכעס ואת ההקפדה אדם שיזכה לא להתגאות, אדם יזכה לא לכעוס ולא להקפיד, אז הוא כבר נמצא בעולם התיקון שלו. כי זה הכל עומד על הדבר הזה. זה, לכן כל, כל מה שאדם עושה לטובה, ודאי שזה טוב וזה מועיל, אבל עיקר העיקרים זה, זה לזכות, לצאת מהגאווה, לצאת מהכעס, לצאת מההקפדה, להתרגל, להגיד לקדוש ברוך הוא תודה, לראות את החסדים שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. וזה היסודות זה היסודות של הגאולה הכללית והפרטית שאדם זוכה ללכת בדרך הזאתי. הרבה אומרים יש תיקונים של הרוקח אחד מהראשונים של רבי נוערי, ועוד ועוד הכל אמת הכל טוב הכל הכל לטובה אבל רבנו מגלה לנו שהעיקר היום בדורות שלנו זה שנזכה לעבוד על המידות שלנו נזכה להכיר תודה לקדוש ברוך הוא לא נהיה כפויי טובה לקדוש ברוך הוא אדם הקדוש ברוך הוא נותן לאדם כל כך הרבה רק חסר לו קצת, הוא לא קיבל היום את הגלידה, בדיוק בשעה הנכונה הוא כבר מקפיד, הוא כבר כועס. השם, למה עשית לי את זה וכן הלאה? לא, בסדר, זה חייך קצת. אם השם עכשיו לא נתן לך את הדבר הזה, כנראה שיש בזה איזה טוב שתקבל את זה עוד מעט. מעטיים, הקבלה, קבלת ההנהגה בשמחה, בתודה, בעבודה למידות, צריך לדעת, רבנו, אמר לנו, זה מבטיח לאדם שהאדם הולך בדרך התיקון שלו. אין דבר יותר גבוה מהדבר הזה ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יגל אותנו ברחמים חסדים. כן, עוד שלושים שניות של הקשבה, אנחנו רוצים להגיד כמה דברים, ש... כמה משפטים לפני שהולכים לישון. ש... ברוך השם עושים השתדלות ולעסוק ולה, ולהמשיך לעסוק בהפצה ה, רוצים להגיד משהו חלק יודעים חלק יותר פחות אנחנו רוצים להגיד משהו העניין של להפיץ לגלות את, הדבר, את הדרך של רבנו לעולם היום זה ממש צריך לדעת שפה זה המלחמה בכלליות על העניין של, ה, של כל מה שקורה לעם ישראל ומה שעובר עלינו עיקר העבודה של היצר הרע הזה, הוא רוצה כל הזמן להחליש את דעתנו. מכניס אותנו לפחדים, מכניס אותנו לעצבויות, מכניס אותנו לדיכאונות, מפחיד אותנו. כתוב שהכוח של עמלק זה הקליפה, זה להפחיד את עם ישראל. צריך לדעת, ככל שהדרך והדעת של רבנו מתגלית בעולם, אז זה אנחנו מנצחים את היצר הרע. כי מאוד מאוד קשה, מאוד קשה היום לצאת מבעיות נפשיות, מתסכולים, נדוע? כי יש שופרות, כמו שיש שופר של הגאולה, ככה יש שופר של הקליפה. השופר של הקליפה היום נמצא בתוך האינטרנט, בתוך הפלאפונים, בתוך אין סוף קולות. מפחידים את הבן אדם. תראה, אין לך סיכוי, אתה לא יודע, יש ד"ש, יש בונים חופשיים, יש פוטין, יש uh, חיזבאללה, יש uh, זה, אתה לא יודע כמה דברים יש בעולם. יש אלפי טילים, יש פצצות אטום, יש איראן. האדם כבר רק שומע חדשות, שלוש פעמים הוא כבר בדיכאון. זה כל הזמן מודיעים לו אסונות, טרגדיות, עוד מעט העולם הולך להיחרב, השמש הולכת לשרוף את כדור הארץ, כל מיני רעיונות. רבנו אומר, עד, עד אז, בין מהדורת חדשות למהדורת חדשות, תלך לשדה ותתחיל לצחוק יחד עם הקדוש ברוך הוא. תתחיל לצחוק על כל הדמיונות, על כל השטויות. רבנו מגלה את הדעת, מגלה את הדעת איך לעבור את כל הבירורים האלה. וצריך ממש, כל, כל דבר שאנחנו עוסקים בהפצה, צריך לדעת זה ממש ישועה לעם ישראל אנשים מסכנים מסתובבים אני, אנחנו לא יודעים אולי חלק כן יודעים אבל יצא לי לפגוש כמה אנשים הם, הם כל היום מחוברים עם המהדורת חדשות מארבע עד חמש הם במתח מה יודיעו בחמש מה יתחדש בחמש ביחס לארבע זה הריני מקשר את עצמי עם ערוץ שתיים ערוץ עשר בכל, בכל התקשורת שיש כזה, הם כל היום מחוברים מה קורה איך קורה זה, זה היום זה, זה... רבנו אמר שמי שרוצה לדעת מה זה הגהנום זה פה כבר נמצא אדם שמחובר לזה הוא כל היום רק בפחדים רק בעצמויות רק בדיכאונות אני לא יודע אם אתם שומעים מהדורת חדשות אבל לא, השם זיכה אותי כמה שבועות לא לשמוע הייתי באיזשהו מקום היה שם מהדורת חדשות אני רוצה להגיד לכם רק שמעתי את הטון של זה שדיבר שם אני כבר לא, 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 לא זוכר מה הוא אמר הבטון שלו היה נשמע כל כך רציני וטרגי, שהוא הודיע שעוד שלוש דקות העולם הולך להיחרב זה רק מהטון דיבור שלהם זה אפשר להיכנס לדיכאות לא זה, לא, זה רחמנות, איוב על, על העולם גם עליהם מסכנים הם, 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 הם מאמינים גם במה שהם עושים הם חושבים שזה ככה צריך להיות אבל לכן לעמוד כנגד כל זה זה לעזור בהפצה של דברי רבנו צריך לדעת זה דבר גדול מאוד מאוד שאדם ייקח דיסקים, ספרים, ייתן בכל מקום, אתם לא יודעים איך זה פועל, יש לדעת איך הדברים פועלים, איפה אדם שומע, איך אדם שומע, אבל זה מביא ישועות גדולות לעם ישראל. לכן כל מי שיכול לעזור בזה תבוא עליו הברכה.